השאיפה שמכונה עם פלסטיני, אסור שתהיה לו מדינה. העם הזה לא יכול לקום, משום שהשאיפה של מקימי אותה מדינה זה למחוק את מדינת ישראל. ולכן אני פונה היום לראש ממשלתנו היקר, בנימין נתניהו. אתה צריך להודיע שלאבו מאזן אין שום חסינות. אם הם יאיצו את ההכרה במדינה המומצאת הזאת, אם האו"ם יכיר בדבר הזה, אתה, אדוני ראש הממשלה, צריך להורות על סיכולים ממוקדים של בכירי הרשות שהם מחבלים לכל דבר, לכל עניין, ואתה, אדוני ראש הממשלה, צריך להורות על מעצרו של אבו מאזן. יש לנו בכלא קציעות תא מוכן עבורו, לקבל תנאים כמו של כל המחבלים בבתי הכלא, ואני קורא לראש הממשלה, תעצור את אבו מאזן, אני אטפל בו.